רגע, תתחיל מה... יש סיפור מפורסם. יש סיפור מפורסם על גנטיקאי אנגלי. השמו? לא זוכר את שמו כרגע. שאלו אותו פעם, איזה בעל חיים אתה אוהב יותר מכל? אז הוא אמר, אני מתקשר לתת לכם תשובה, אבל אני יכול לומר לכם שאם תשאלו אותי, מה האלוהים אהב יותר מכל? איזה בעל חיים הוא אהב יותר מכל? בטח לא את האדם. הוא אומר, מה שאני יודע, לפי הטבע, שיותר מכל הוא אהב את החיפושיות. למה? למה? כי כ-80% מכלל בעלי החיים בעולם זה חרקים, וכ-75% או משהו כזה מהחרקים זה חיפושיות. יצר יותר מהכל חיפושיות, כלומר זה מה שהוא העדיף. הוא אומר, וזו תשובה אובייקטיבית. כן, מדעית. כן? אהבתי. אז עכשיו, לא לשיחה, אתה יכול כדאי לסגור. מה שאני מציע לך, אתה תיקח ספר, אתה מעדיף עברית או אנגלית? מה אתה נוח לך יותר לקרוא? אני לא משנה לי, גם עברית וגם אנגלית. בטח שפה מקצועית תהיה יותר קל לעברית. מקצועית עברית יותר מאנגלית? כן. אוקיי. גם אני רוצה ללמוד את המונחים יפה, בעברית. אני יהודי, ישראלי. אתה תקנה לעצמך ספרי לימוד של בית ספר תיכון. כן, בעלי חוליות וזה. ביולוגיה, יש את הספרים הפשוטים ביותר, תתחיל עם זה בכדי לקבל את התמונה הכללית, לקרוא וללמוד. לא צריך אוניברסיטה, לא צריך מי יודע מה, בית ספר תיכון לקבל מושגים. יש לי שאלה. מה אתה יודע על תחב? או באנגלית אומרים מוס, אם אתה יודע. או, אתה רצת... לא, אני אגיד לך למה. אני תמיד מספר שתחב הוא הטבע הראשון. כמו שאלוהים ברא את האדם הראשון, הוא ברא את הצמח הראשון, תחב. אז יכול להיות שאני מחרטט בביטחון. התחב הוא יצור משוכלל. יחסית. לא יצור, הוא צומח, אבל משוכלל יחסית. הוא פלא. הוא מחזיק מים כמה? פי 8 מה... לא, זאת היא הנקודה. יש לו אורח חיים מורכב, ושיפתח את כל היכולות שלו. אבל תשמע, אנחנו מתפרסים, ועכשיו אני עושה עמך לא מעשה טוב. כי אני ממלא אותך בנתונים. בגלל זה אני חוזר לתחום שלי. לא. אבל מה ש... אין לך סדר כללי כרגע. לא, רק ראש המוצרים ולכן זה מעורב. בטח, אתה... לכן אני אומר, מציע לך... את הספרייה של ידע, מה זה? לכן אני מציע לך, חזור אחורה, גם לא לספרים... זה בדיוק מה שעשיתי הרגע, חזרתי גם לא אחורה אל התחב. לא. זה האמא גם לא לספרים המקצועיים, אלא תחזור ממש לספרי הלימוד הבסיסיים, ודרכם להתחיל ללמוד ממי בנוי עולם החי, ממי בנוי עולם הצומח, היחסים ביניהם. תחב הוא לא הטבע הראשון? לא. מה נראה לך הצמח הראשון? לא, זה בכלל... זה חטאי. בדיוק, זה צריך להיות מישהו מהירודים ביותר. הצמחים שאנחנו בעיקר עוסקים בהם, אלה צמחים עילאיים בכלל. זה צמחים כבר שהם סיבובים בכיף. תשמע, אני לקחתי אותך מהתחנת דלק בכפר הירוק. היית צריך להגיע לתחנת רכבת סבידור. כן. לא, באמת, לא. עכשיו, אמרתי, אני אקח אותך לרמת אביב. רגע. למה ביקשתי סבידור? כי הרכבת מתחילה נורא מאוחר. ליד סבידור יש שם תחנת אוטובוסים, שיש לי שם 480, יש לי קווים לירושלים. איפה אתה גר בירושלים? אני מתחת לתיאטרון. אתה מכיר את ירושלים? פחות או יותר. אז זה מתחת... איזה שכונה? זה תלביה. תלביה. אז זה ירושלים הוותיקה. כן. עם מי אתה בבית? מה? עם מי אתה בבית? אשתי. מה היא עושה? גם בתחום? בטוח אקדמית. כן, אבל גם היא פסיה. אשתי. מה היא עושה? גם בתחום?
בטוח אקדמאית. כן, אבל גם היא פנסיונרת. בסדר, מה זה פנסיונרת? מה זה אומר? מה? לכולנו יש ילד פנימי בתוכנו. תשמע, אני רוצה להגיד לך, תוריד את ה... אחד זה מכבר. רגע, אני קודם כל אשלח לך את הכל, ולא יעלה שום דבר לפני שאתה מאשר את זה. אני מקצוען. אורדוס בנה 3 מבצרים. 4. אורדוס בנה 4 מבצרים. אני חושב שאני אוהב שאם אני מרותק, שעוד אנשים יהיו מרותקים. למה לבד? לא, זה... בוא, אתה בן אדם כל כך מעניין, רוצה לחלוק את זה. אתה לא חושב? אורדוס בנה... לא, אני הסברתי לך איפה ההסתייגות שלי. אני סוגר. תחנת אוטובוס עוד קצת קדימה. אתה יודע לאן לקחת אותי? תכוון אותי. אתה לא יכול להיכנס פנימה, אתה יכול קצת לקרב אותי, ואתה לא יכול להיכנס לתוך... אבל איפה זה? אני לא יודע איך קוראים לך, מרוב שאני... לא, אני לא מבין. איזה צד זה של סבידור? תן לי. אורדוס בנה... תגיד. לא, אני לא אחזור. נו, אורדוס בנה... אני לא... אני לא מצטער.